עודה, חביב אלבי, הלב שלי נקרע עליך. אתה יושב שאצלך במפלגה חבורה של טרוריסטים מילוליים, מחבלים בפוטנציה בתהליך השלום. אני רואה אותך מפה, אתה נקרע מבפנים. יושב טיבי מספר סיפורים וחלומות על היותו רוצה להיות ראש הממשלה. אתה מדבר שזה שלנו. חביבי, אני חושב שמאחורה צריך להתחיל לחלק פופקורן לסרט שאתם חיים בו. זה לא שלכם, זה שלנו. זה תמיד היה שלנו. תמיד, וזה תמיד יהיה שלנו. אני אמרתי לך 1,000 פעם, אני מסתכל לך בלבן של העיניים ואני אומר לך, תרצו להיות פה לידינו, תפדלו. לא תרצו, נראה לכם את הדרך החוצה. אני לא בעד גירוש, אבל אני בעד חיסול מחבלים וחיסול תומכי טרור, ולתת להם מה שמגיע להם, כדור בראש. ארץ ישראל היא לעם ישראל, לא לישמעאל, מה לעשות? ולעניין השבח, אני מבקש, חבר הכנסת אורן חזן, אמרתי שלמחבלים צריך לתת כדור בראש. אתה דיברת על חברי כנסת, ואמרת גם תומכי טרור, ואמרת שהח"כים תומכים בטרור. אני אבהיר, הדברים שלך הם חסרי תקדים. כואב לכם לשמוע את האמת, אני אבהיר אותם. חבר הכנסת חזן. כן, אדוני. כן, מדבריך, כן. חבר הכנסת נחמן שי, חבר הכנסת עיסאווי פריג' ואחרים הבינו שאתה מכוון את ירי הכדור לחברי כנסת לא, ערבים. לא, חלילה. שלא יהיה הבנות, אני אבהיר, אני אחזור על הדברים שיהיו חדים, ברורים וצלולים. כל מחבל וכל תומך טרור, דמו מותר, דמו בראשו. הצבא, המשטרה, כוחות הביטחון ידעו להגיע אליו, נקודה. אנחנו נשמור על זכותנו כאן, לא רק בזכות הזכות, אלא בכוח הזכות ובזכות הכוח. תודה רבה.